En effet. Je suis canadienne française. Comment allez-vous? Comment allez-vous? Enchanté. Français. Enchanté. Français. מי לא מכיר את הסיטואציה? כביש דו-נתיבי. אחד נוסע בצד אחד, אחד נוסע מולו. ואז בא רכב שלישי ועוקף את אחד מהשניים. ומה לעשות? מוצאים עצמם זה מול זה. כמו שאנחנו רואים מאחוריי. זאת אומרת, הרכב העוקף והרכב שבא ממול נפגשים חזית לחזית. לצערנו, ברוב המקרים זה נגמר בתאונה חזיתית, זה נגמר עם נפגעים, הרוגים, חבל. יש פתרונות. אם אתה נמצא ברכב העוקף, ואתם רואים שלא תספיקו להשלים את העקיפה, ואתם הולכים לקראת תאונה, יש רק דבר אחד לעשות, ולעשות את זה מהר. לבלום בכל הכוח, בבת אחת, כך שהרכב שאתה עוקף יעבור אותך, ותחזור לנתיב הימני. ואז הרכב שמולך יוכל לעבור. אוקיי? אם אתם ברכב העוקף, ואתם נוהגים בו, לבלום בכל הכוח, לחזור לנתיב שלכם, ולתת לרכב שממול לעבור. סיטואציה נוספת, אתם ברכב שבא ממול, זאת אומרת, אתם נוסעים בנתיב שלכם, בכביש דו-נתיבי, מולכם שתי מכוניות, אחת נעקפת ואחת עוקפת. כרגע נראה שאי אפשר לעבור, מכיוון שיש רק שני נתיבים. אבל זה לא נכון, כי כביש דו-נתיבי רוחבו בין 7-8 מטרים. מכיוון שרוחב מכונית אחת הוא פחות משני מטרים, ניתן להעביר 3 מכוניות בבטחה. איך עושים את זה? אתם מסתכלים בצורה מופגנת וברורה, לצד ימין של הכביש, לכיוון הפס הצהוב, ונצמדים ככל האפשר ימינה, וכך תוכלנה 3 המכוניות לעבור בבטחה ולהמשיך בדרכן.